אלה חברי עמותת זוהי בחרי, 24 אנשי כל הדתות, מחציתם ערבים, סוני ושיעים, בפעם הראשונה בגלוי בישראל, לפני שעות אחדות ברובע הנוצרי בירושלים. אין זה ביקור פוליטי, אלא מימוש הצהרת בחריין של המלך חמד בן איסא, מסר בעד סובלנות, דו-קיום ודו-שיח בין בני הדתות השונות. جلاله الملك حملنا رسالة سلام إلى جميع أنحاء العالم. الشيعة في البحرين وفي غير البحرين لا يحملون عداء ولا يحملون أي رسالة حقد وبغض على أي ديانة وعلى أي مذهب من المذاهب. الملك حمد يتمدد بشنين الأخرونات إم مري של חלק מן הרחוב השיעי בבחריין בעזרת כוחות ששגרה סעודיה. הוא נאבק בחתרנות איראנית, והשנה יצא בקמפיין נגד קיצוניות, הכולל שיפוץ בית הכנסת של בחריין והכנות לפתיחת מוזיאון סובלנות שבו יוקצה אגף ליהדות. הרבנים הייר וקופר ממרכז ויזנטל בלוס אנג'לס הם אנשי הקשר שלו. We've come here to the historic ancient city of Jerusalem to carry with us our message of peace. בחריין היא הקטנה במדינות ערב. אין לה נפט משלה, רק בית זיקוק, בנקים בשפע, ובסיס של הצי החמישי האמריקאי. אבל המלך חמד בוחר להוביל עכשיו את פרימת החרם על ישראל. בכל בחריין מותר מעכשיו לבוא אלינו. جينا اليوم زياره للقدس الشريف من اجل ان نحمل رساله السلام وان نزور هذا المعلم التاريخي الديني الكبير بنو של الملك شيخ ناصر חנך לו מקבר מרכז לסיח בין הדתות בקליפורניה והסביר peace can only be achieved through understanding and active engagement love thy neighbor as thyself ארבעה ימים תהיה כאן המשלחת, סנונית ראשונה.